טוב, אל כולם, פה אני נמצאת ואחותי גם לינוי. היום אני לכם משחק הזה. טוב, נתחיל. אני בשלב 6. בא לי לעבור לשלב 1. אותו זה כאן ממש שנייה עושים אותו, גם זה אפשר להגיד. פשוט אני לא יכולה כי פשוט אני לא כל כך מרוכזת בזמן האחרון. אני עליפה? נו מה? מה זה לא נגע ואצלי נגע. אני יכול לפלוט כאן חצי שיד 10 משהו כזה. לא יודעת איך רציתי לעשות את זה, לא יודעת איך עשיתי את זה. וואי. וואו, לא הייתי לכבד את זה ככה כל פעם. הופה. מחכים בסבלנית, כי זה יכול להיות מהר ולא מהר כל כך. נכון לך, אבל אני מצטערתי, סליחה. תראו שזה טעות מצטערתי. ובאמת. טוב, שנייה עוצרת. אני בעצם שאני מצליח לעשות את זה, פשוט אני אראה לכם. טוב, פשוט הצלחתי. שלב 6, איזה מזל. לא, על השנייה. לא. טוב, שהצליח שוב. משהו בעצם מתקף. טוב, שהצליח, אני פשוט... טוב, פשוט הצלחתי שוב פעם, ואני עברתי לשלב 7. בכוונה נפסלתי הרגע. בואו נראה. עוד לשלב... לא! שוב פעם, למה תמיד זה קורה לי? לא, לא קורה לי. לא. חשבתי לא שוב. טוב, אני יודעת מה יש לי, אבל שהצליח אני אראה לכם שוב. טוב, הצלחתי שוב. עכשיו אני בשלב שאני צריכה להיות בו, וזה קצת משעמם שאני בול בשלב הזה. אולי נעבור לשלב 9, שזה השיא שלי זה 8 בינתיים, אבל 9 אני לא כל כך מצליחה. מלא צריך לחכות לאיפה ש10 ומשהו. עדי שם 10 ולא זוכר איזה. טוב, מה אפשר, אם זה טיפונת מה אי אפשר שזה יהיה. לא. עוד 2 מספרים. לא. למה שוב? וואפה. לא, בין 8 ל7 היה שם מקום. מה זה איתי הדבר הזה או מה? בהתחלה זה איתי, מאוד איתי, כמו צו שהולך בטח. לא! וואפה! עוד 2 מספרה!
יש! טוב, פה יש לי מקום עד 12 בין 11. איפה עוד מקום? אולי צריך לספוס... 9! השיא החדש שלי, שזה קל אולי. כמו שלא יודעת מה. לא! אני אגיד שזה הרבה מספרים. לא! השיא שלי זה 9 כמו שראיתם עכשיו. שזאת פעם הראשונה שלי שזה 9. טוב, בואו ננסה ללחוץ פה לה. זה נעלם בשנייה. טוב, אפשר להגיד שזה טיפונת קל. השיא שלי פה זה 10, אבל יש פה יותר מהבא. אולי מהפעם הקודמת אני רגילה עם סיפות כאלו. כמו שקודם ראיתי לכם, לא? יואו, אימא'לה. למה? לא! לא. לא, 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 לא! טוב, נחכה עוד. ראיתי את ההילוך הזה, הייתי שאני ממש אוהבת אותו. לא, לא. טוב, אז טיפה מעצבן אותי. אולי אני אחכה את זה היום, או מתישהו. חברה שלי המליצה לי על המשחק הזה, אבל בעצם הוא לא כל כך כיפי בשבילי. טוב, הייתי צריכה להוריד את הדבר הזה. 9, בול. יואו, מלא. ראית בים בום בום? עד שבנראה. אמא! איך אני מצליחה? יואו, בטח גם אתם ראיתם את זה. חבל שאתם לא כל כך מספיק מכירים. לא, מחכים. יואו, פה יש מקום ליד. יופי. סליחה פשוט, אני בינתיים אפסיק.